אנחנו בדור שהכי קרובים לבית המקדש, הכי קרובים. דעו לכם שמיום חורבן בית שני עד היום הזה, לא היה יום שהיינו קרובים לבית מקדש כמו היום הזה. למה קרוב? כי ירושלים בידינו, הר הבית בידינו, כך אמר מוטה גור, נכון? היום הערבים נחלשים, החולשה הכי גדולה שיכולה להיות, הכי גדולה. רק להזכיר לכם, שרק בשבוע האחרון, בשבוע האחרון, כן, התבשרנו על ידי הצוררים הכי גדולים שלנו, שר הבריאות של איראן, רזה רייסי, כך שמו, שם רשעים ברכיו, הוא בישר ואמר שבשני מחוזות גדולים מאוד באיראן, אחד קוראים לו קום, אחד קוראים לו גילן, שני מחוזות ענקיים ליד טהרן, 40% מהתושבים חולים בקורונה. בטהרן עצמה גם כן 15%, בכל המדינה גם כן הרבה מאוד אנשים, לפי חשבון פשוט זה משהו כמו 10 מיליון, כמו כל העולם כולו. פלט את זה, מי שלא מבין, שילמה כל הסיפור הזה של המסכות ושל הזה והרעשנים, שילמה כל זה, הקדוש ברוך הוא עושה דין ברשעים. עכשיו, עם ישראל לא יושב בשקט. כתוב, מלכות הרשעה מהרה תעקר, ותשבר, ותחלם, ותכניעם במהרה בימינו. אז אנחנו יודעים כולנו שבשבוע האחרון המתקן בשירז נשרף, ובפורצין הזה היה שם פטריה ענקית, כל טהרה התעוררה. זה גם כן, שבוע שעבר. ובנתנז אומרים שכל הצנטרפוגות שלהם התפוצצו. מי יודע מי עשה את זה, נכון? אף אחד לא יודע. באהואז גם כן התפוצץ להם השבוע משהו. תחנת כוח. בקיצור, כל יום השתבח שמו. אנחנו צריכים לעשות מסיבה. להודות להשם. כי הארורים האלה, הרשעים האלה, הם אומרים שעניינם לעשות פתרון סופי לעם ישראל. ארורים, ארורים כל הרשעים. זה מה שהם אומרים. זה לא אני אמרתי, והם משקיעים בזה מיליארדים. והם משקיעים מיליארדים בחמאס, ומיליארדים בחיזבאללה, ומיליארדים בסוריה. מה יש לך? מה עשינו לכם? ממש. לא יאומן. אגב, שתדעו, למה קוראים להם איראנים? פעם קראו להם פרס. איך התחלף השם לאיראן? זה הכל בזכות הצורר הגרמני. הוא חידש שהגרמנים זה גזע משובח, גזע ארי. והגזע הזה הגיע לגרמניה מאזור איראן. אז הם אמרו, אם אנחנו שורש הגזע הארי, גם אנחנו נקרא לעצמנו איראן. על שם הגזע הארי. הלך זרזיר אצל עורב. ואלה רוצים פתרון סופי, ואלה רוצים פתרון סופי. והקדוש ברוך הוא מכה אותם, כי מכו הם חה. וזה לא נגמר. אנחנו צריכים להגיד לקדוש ברוך הוא להודות ולהלל. כמו פורים. נותו להלל, הקדוש ברוך הוא עושה לנו ניסים כאלה גדולים. והם אלה שמתדלקים את כל השונאי ישראל. מהם מחמשים אותם, את המנהרות, את הטילים, את הכל, שכולם מכוונים עלינו. בשביל מה? מה אכפת לכם? מה, מי אכל לכם את הלחם שלכם? מה אתם מתעסקים איתנו? אומר הקדוש ברוך הוא, מי שנוגע בישראל, כאילו נוגע בבבת עיני. והנה הקדוש ברוך הוא אומר, קץ שם לחושך. ותרוח הטומאה אוויר מן הארץ. ואנחנו רואים כל יום. יראו עינינו וישמח ליבנו. רואים כל יום. אדם צריך כל יום להגיד מזמור לתודה בשירים וריקודים. להגיד כל שבת נשמת כל חי עם כל הלב והנשמה. להגיד מודים על ניסך שבכל ימינו, בכל העוצמה שהוא יכול. איזה טובות עושה לנו הקדוש ברוך הוא בדור הזה. בזכות בחורנו הטובים והיקרים, שהקדוש ברוך הוא ישמור אותם, שלא יתפס אף אחד מהם, שלא ינזק אחד מהם, שיהיה להם ברכה והצלחה,
ושימשיכו בכפל כפליים.